המור הזקן, הרבה מביא ביום יום, קראנו את זה לא מזמן, שהמור הזקן אמר שצריך לחיות עם הזמן. מהרבה ראינו מה זה לחיות עם הזמן. כל שיחה שהרבה אמר, הרבה קישר את זה ליום, לתאריך, למאורע שיש באותו זמן. אנחנו בדיוק היום התחלנו בפרשת חיי שרה. והיום קראנו בתורה, בפרשה של היום כתוב ששרה נפטרה. אתם יודעים למה היא נפטרה? כן, היא שמעה ש... נכון? היא שמעה שאברהם הלך להקריב את יצחק, אז היא נפטרה. המדרש מספר לנו איפה הכל התחיל. כל הסיפור הזה התחיל ממריבה שהייתה בין יצחק לישמעאל. לא מריבה עם הידיים, זה ישמעאל התנהג אליו לא יפה, אבל יצחק התווכח פעם אחת עם ישמעאל. ישמעאל אמר לו, ככה המדרש מספר, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי יותר ממך, כי אני בחרתי בגיל 13 לעשות ברית מילה. אתה בחרת? אתה היית בן 8 ימים, ועשו לך ברית, זה לא הבחירה שלך, אני בחרתי את זה, אומר ישמעאל ליצחק. יצחק אמר לו, נכון, אבל אני עם הקדוש ברוך הוא היום החליט להקריב אותי, שאני אהיה לקורבן, אני מוכן. והקדוש ברוך הוא שמע את זה והחליט באמת לנסות את אברהם אבינו, להקריב את יצחק קורבן, את הניסיון העשירי. ומה שורש הוויכוח? היה עוד ויכוח. שורש הוויכוח הזה היה גם כמה דורות מאוחר יותר. מתי שהקדוש ברוך הוא בא לתת את התורה, אז הוא רצה לתת את זה לכל העמים, נכון? הוא בדק מי הוא מוכן לקבל את התורה. מה כל העמים אמרו? נשמע, תספר לנו מה כתוב בתורה, ואז נחליט אם אנחנו רוצים או לא רוצים. אבל מה עם ישראל אמרו? נעשה ונשמע. זאת אומרת, הגויים אמרו, נשמע, ואחרי זה נחליט אם לעשות. זה בדיוק מה שהיה עם ישמעאל. מה ישמעאל אמר? אני בחרתי לעשות ברית מילה, שמעתי, הסכמתי, לא ברחתי, ועשיתי ברית מילה. אבל יצחק אומר, לא, אנחנו עם ישראל עושים נעשה ונשמע, אנחנו קודם כל עושים. וגם אחרי שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, הקדוש ברוך הוא נתן להם את התורה? לא, מה הקדוש ברוך הוא אמר? מי יהיו? הערבים. ומי היו הערבים? בזכות מי קיבלנו את התורה? כן? בזכותכם, בזכות הילדים. זה בדיוק החג שלכם, בזכותכם קיבלנו את התורה, והיום אתם בדיוק הולכים להתחיל לקבל את התורה, לנשק אותה ולהתחיל ללמוד בכל כך כיף. ואפשר לקשר גם את היום הזה, אם אנחנו היום חוגגים, היום בערב, זה יום הולדת של הרבי הרש"ב, מייסד תומכי תמימים. אתם יודעים את מי הוא בחר ללמוד בתומכי תמימים? 10 שנים לפני שהרבי הרש"ב ייסד תומכי תמימים, מסופר, אני חושב שהרבי הריאץ מספר, שהוא הסתובב, הוא הלך לכל הציונים של כל האדמו"רים וביחד בחרו את כל הנשמות של הילדים, של האנשים שלמדו בתומכי תמימים. והם בחרו אותנו. אנחנו בחיידר, אנחנו... המטרה של החיידר זה להכין אתכם לישיבה. זאת אומרת שאנחנו סניף של תומכי תמימים. זאת אומרת שבחרו אותנו ללמוד פה, שאחרי זה נהיה מוכנים גם ללמוד בישיבה, בישיבת תומכי תמימים שבה כל התלמידים, מה המטרה? מה המטרה של תומכי תמימים? לגדל חיילים. חיילים, מה זה חיילים? חיילים שילכו ויעירו את העולם. יעירו את העולם באור של תורה, באור של קדושה, וככה העולם יוכן לגאולה. זה אנחנו. צריכים להגיד תודה לרבי הרש"ב שהוא בחר בנו. תודה רבה להורים שבחרו בחיידר שלנו לתת לנו את הילדים. כמה שצריך להגיד תודה ל... כל הצוות המיוחד של רצי וילדים, לברבי, לברבוכה. זה לא רק שהילדים מגיעים פה ללמוד, ברוך השם שהכל מתוך חיות ושמחה, שזה הכי חשוב לנו. וכמובן, תודה רבה להנהלה שנותנת לנו את כל האפשרויות באמת להצליח. תודה.